נמצאים כאן בהפגנה ספונטנית של פעילי שלום מול משרד הביטחון בקריה בתל אביב. אם ישמע הבשורה על המתקפה על כלי השייט שהיה בדרכו אל עזה נצורה. המצב שבו אנשים שמפגינים ומבקשים להעביר אוכל ומזון לאוכלוסייה שנמצאת במצור ונהרגים במספר כל כך גדול הוא מצב בלתי אפשרי. זה עושה מאוד מאוד טוב לראות שאנחנו לא לבד, שכולנו היינו כל היום בתוך זה, ישבנו בעבודה ברטט כזה, מה אפשר לעשות ביום כזה נורא, ואנחנו רואים שאנחנו חלק מקבוצה, גם אם לא נורא גדולה באופן מוחלט, מבחינתנו להיות פה זה הדבר הנכון, להיות חלק מהאלטרנטיבה, לדעת שאנחנו בצד הנכון. הבעיה שהייתה בזמן מלחמה בעזה חוזרת, שהתקשורת הישראלית בחלקה הגדול מקבלת את גיוסת הצבא בלי יסוס. בשעה זו מתקיימות במקביל הפגנות נוספות גם בירושלים, חיפה ובבאר שבע. אנחנו יכולים רק לקוות שכלי התקשורת המסחריים, הנפוצים, בשונה מכפי שהם נהגו במבצע עופרת יצוקה ובמלחמת לבנון השנייה, ידאגו לא להשתיק את קולות המחאה ולהשמיע גם את הקולות האלה שאפשר לשמוע כאן מאחור. המחאה שלנו היא נגד החלטת הממשלה לשלוח את הצבא באמצע הלילה להשתלט על ספינות. הכעס שלנו הוא על האסון הנורא שהתרחש בספינות האלה, והדאגה שלנו היא מהמגמה שאליה מדינת ישראל הולכת תחת הנהגתם של ביבי נתניהו, אהוד ברק ואביגדור ליברמן. כמו כל הפגנה, אני לא יודעת איך היא תשפיע, אני מקווה שהיא תשפיע, שהיא תראה שיש דעה אחרת בארץ, שיש דעות שתומכות בדרכי שלום, במסע ומתן, במדיניות שהיא לא אלימה, במדיניות שמסירה את המצור על עזה, שנותנת הזדמנות אמיתית לשלום. התקשורת הישראלית בעצם ממסכת את הדיון הציבורי, זה התחיל עוד לפני האירועים הלילה ונמשך גם היום. עם מי שעוקב אחרי התקשורת הזרה לעומת התקשורת הישראלית, רואה שאנחנו בעצם נמצאים במדינה שהיא על גבול המדינה הלא דמוקרטית, שאין בה חופש ביטוי ואין בה דיון ציבורי. צריך לדבר על הנושא וצריך בדיוק לברר מה קרה, ואם צריך להעמיד אנשים לדין על מה שקרה, צריכים להעמיד לדין אנשים. זה נכון שהתקשורת הישראלית הרשמית לא מסקרת את האירועים שלנו, אבל למרבית השמחה יש לנו היום תקשורת אלטרנטיבית, טלוויזיה חברתית, רשתות תקשורת, אנשים מקבלים את התמונה של המחאה גם אם ערוץ 2 לא מסקר אותה. ולכן המחאה הזו היא חשובה, היא חשובה לא רק לאלה שמוחים, היא חשובה לכל אותם מאות ואלפים ואפילו רבבות ששומעים את הקול הזה בכל הערוצים האלטרנטיביים. מחנה השלום צריך היום לצאת החוצה, לצאת לרחובות. במוצאי שבת הקרובה בתל אביב נקיים הפגנה גדולה של כל מחנה השלום. אני מנצל את ההזדמנות כדי לקרוא לכולכם להגיע. נפגשים ליד שבוע הספר בכיכר רבין, 6:30 במוצאי שבת. בואו נהיה כולנו שם ונשמיע את הקול של ישראל האחרת.